אז אנחנו איתכם, רוצים להזכיר לכם שחזית היהודית של ההסברה הבינלאומית, והמטרה של ערוץ טוב היא בעצם להפיץ את התכנים האלה בזמן אמת, מתורגמים, מדובבים לאנגלית ולשפות מרכזיות, אתם מוזמנים להצטרף לחזית הזו, ולקחת חלק, אם אין קמח, אין תורה, אנחנו מדברים בסופו של דבר על תרומות שלכם שיכולות באמת לגרום להרחבה של התכנים של הערוץ הראשונים, שהביאו את האלוף בריק, עוד הרבה לפני שכולם דיברו, את יוסיאן, שכולם עכשיו הפכו אותו לכוכב טלוויזיה, הכל התחיל כאן, בערוץ טוב. חמאס לא הוא האויב, אלא עזה הוא האויב. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית שבא ושם את הכל חד וחלק על השולחן, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. ארורי היא המערביזציה שמנתק את האומה היהודית מניתוח בריא. אני אישי מוכן לתרום כמה שאני יכול. תודה רבה לך. מאחל לכם ניצחון וביטחון. תשמעי, אנחנו עוד מעט נהיה עם עורכת הדין כנרת בראשי ואופר רוזנבאום יהיה איתנו ועוד הרבה דברים יפים וטובים. מה זה עושה לך לשמוע את דור ככה? מרחמת עליו גם. כואב לי. למה? כי קשה כשהאכזריות באה מבית. לפעמים אני אומרת, זה משהו שתמיד היה בי, כאילו אני מעדיפה שהאכזריות לא תהיה שייכת לבית שלנו. תחשבי מה הוא עבר. מה הוא עבר, לא יודעת. אבל הוא יודעת. הוא מדבר שפה שאני מסוגלת להתחבר אליה גם. כן. והוא גם קצת מפחיד אותי. יודעת. זה כאילו עוזר לך להתפקחות, לשיחה שעשינו לפני ששוחחנו איתו? לא עוזר לי, אני מחוברת ליוסף חדד, ואני שומעת עוד הרבה אנשים, ויש לי עוד הרבה חברים שמדברים מדברים ככה, מדברים אחרת. לא, יש הרבה צורות לדבר על הדבר הזה. אחד החברים הכי טובים שלי בחיים, הוא אחד מלוחמי השלום הגדולים בכל הזמנים. הוא היהודי היחיד שיש לו גם דרכון פלסטיני, so called, וגם הוא עובר משבר מאוד גדול בתוך הדבר הזה, והמנטרה שלו זה צוף, יש המון המון מוסלמים שמתנגדים למה שחמאס עושים וזה. אמרתי לו, זה לא הזמן לדבר על זה עכשיו, אנחנו כרגע נמצאים, החולה כמעט מת, אנחנו עדיין בחדר ניתוח, תנו לנו רגע לראות איך אנחנו מצליחים להגן על עצמנו. את ממה אני הכי משתגעת? מהבורות אבל. אני רואה הרבה סרטוני חול כאלה, של כל מיני ילדים טובים כאלה, אנשים טובים כאלה, שמעיפים את השמות של הנהדרים. וזה, לא רק פרי פלסטיין, זה כאלה שאומרים, אתם ממציאים הכל, אתם עושים פרופגנדה. הכחשת שואה, או החברת כנסת הערבייה, תוך כדי שהיא קוראת. החברת כנסת הערבייה שאתמול עברה, לא היו דברים כאלה, אין הוכחות שה... איך את יכולה לדבר ככה? איפה את חיה? איך את מעזה בכלל? איך את מעזה? כל כך התרגזתי, את יודעת, חשבתי, אם היא הייתה יושבת אצלי באולפן, מה הייתי עושה באותו רגע? מה היית עושה? מוציאה אותה מהאולפן מיד. מיד, או אני או היא. מיד, באותו רגע. תקומי וצי, אני לא רוצה להמשיך את השיח בינינו, אין בינינו שיח. עכשיו אני גם כאילו... לא יושב לדבר עם הכחיש שואה. אני נורא בזהירות ייקח אותנו לשם, כי אמרנו שזה לא הזמן ואנחנו לא שם, אבל יוצא שיש דברים שאי אפשר לא לדבר עליהם עכשיו, כי מבחינתי אני חושבת שהם הופכים את גורל תוצאות המלחמה הזו לאחרת. ואני רוצה לשאול אותך, כשאנחנו אומרים, אוקיי, מיכאל בן ארי לא ראוי לשבת בכנסת, אבל פתאום אחת כזו כן, או בלד, או טיבי, או מנסור אבס שאנחנו יודעים שהוא מאחים המוסלמים. תקשיבי, אנחנו נמצאים פה במציאות שההתפקחות היא גם בסדר גודל, כי אנחנו אומרים, אוקיי, אם אין בלתי מעורבים, האם אלה שיושבים בכנסת הם גם בלתי מעורבים? כשמי שיכולה לשבת מכספי המיסים שלי ולדבר ככה על האירוע הזה... אז מנסור אבס העניש אותה והשעה אותה. הוא עשה פעולה מיידי, בואי. זה כן. בסדר. צריך גם לדעת, את לא יכולה שיהיו לך פה כמעט 5 מיליון, 2.5 מיליון ערבים, 5 מיליון ערבים בסך הכל. את לא יכולה להתעלם מהדבר הזה ולהגיד... מה את חושבת ולהגיד... על ערביי ישראל, על הנשקים? האם את חושבת אנחנו לפני פיצוץ גם עם ערביי ישראל לדעתך? קטונתי, אני לא מבינה בזה. אני מקווה מאוד בשבילם שלו. וגם בשבילנו. מאוד מקווה. מאוד מקווה. תגידי, בואי רגע. כי להם לאן יש ללכת? מה, הם במצב יותר טוב? איזה מדינה ערבית? בואי נדבר רגע, בואי נדבר רגע על מדינות ערב. מי ייתן להם את מה שהם מקבלים פה? לא, בואו, כל יפי הנפש. מי עוזר לסוריה 13 שנה, אסד טובח בהם, הורג אותם.
מיליוני פליטים בכל העולם, עקורים מהבתים שלהם, עקורים מהמהות שלהם, עקורים מהמקצועות שלהם, עקורים מהמשפחות שלהם. מי עוזר להם? איזה מדינה מוסלמית עוזרת להם? מי יעזור לערבי ארץ ישראל אם הם יכנסו איתנו לתוך מלחמה? הם ייתקעו בתוך מובלעות, הם לא יוכלו לצאת מהאזורים שלהם. מה זה ייתן להם? ההפך. צופי, אני חייבת לדבר איתך רגע על ההיבט הנפשי, כי את חוץ מזה שאת כזה אשת אבודים וסיפור כמו של דור שחר יכול לקחת אותך לכיוון האבודים, אני רוצה שנדבר רגע על בריאות הנפש. החברה שלנו היא חברה בטראומה. אנחנו עוברים חרדות, אנחנו עוברים דיכאונות. אני יכולה להגיד לך אישית על אנשים שנמצאים, מכירה, בחוסר תפקוד טוטלי, בפחד. א', האם את מזדהה, את בחרדות בתקופה הזו, וב', מה את חושבת שעם ישראל צריך לעשות בסיוע הראשוני שלו לעצמו בהיבט הנפשי? קודם כל להתגייס. להתגייס אזרחית לעשייה. גם אני, כשאני לא מגויסת, אני בדאון. אני בדאון. אני מבועטת, אני מבוהלת, כואב לי. בעיקר כואב לי. אין רגע, אין רגע שאני לא חושבת על החטופים ועל השבועים ועל האימהות והאבות שהילדים שלהם כרגע בעזה, בתוך לחימה קשה. אין רגע שאני לא נמצאת באיזה סימביוזה עם המצב. כדי לצאת מזה, אני פשוט עוברת מזירה לזירה. מזירה לזירה. כל עשייה שלי נותנת לי עוד אורך נשימה. אני מגיעה הביתה exhausted, ארוסה, גמורה מעייפות, מצער, מאלף ואחד דברים, אבל לפחות לא בתוך ריכוז עצמי. ריכוז עצמי זאת אחת הבעיות הכי קשות, וריכוז עצמי בדרך כלל מוביל אותנו לאיזה חוסר אונים, ואז אנחנו צריכים עזרה מכל מיני טיפולים וכדורים וסמים וכל הדבר הזה. אז זה הדבר הראשון שאני אומרת, לצאת מאזור הנוחות, יש הרבה מה לעשות, המון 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 מה לעשות. אנחנו כולנו נהגים, וכולנו אורזים, וכולנו צריכים, יכולים לתמוך במשפחות. וגילינו שאנחנו חקלאים לקטיף. ואנחנו כולנו חקלאים יכולים להיות, וכולנו, בואו, עוזרים לילדים. אני אתמול הופעתי, לא משנה, באחד מהבתי מלון, וגם שישי שבת שולי ואני היינו במלון של מפונים. ובאמת, עקרו אותם מהבתים שלהם, מאזור הנוחות שלהם, מהשגרה שלהם. איזה יופי זה שגרה. איזה טעם של חיים יש בשגרה. אין להם שגרה. נגמרת שבת, אני חוזרת לבית שלי, הם ממשיכים. זה כמו עוד שבת ועוד שבת ועוד שבת ועוד שבת, ואותו אוכל ואותו מקום. ויהיה המלון הכי יפה שיהיה, זה לא פשוט. זה מורכב. אין מוסדות חינוך. אין מוסדות אין חינוך. אין עבודה. יש כאוס. המבוגרים צריכים כל הזמן לשלוט בהתנהלות ובהתנהגות של הילדים. המון המון בלגן לכולם. וצריך להכניס את זה כל הזמן, לנסות להכניס את זה לאיזשהו סדר יום ולקחת אחריות. לא משנה באיזה מקום אתה נמצא, יש משהו שאתה יכול לקחת עליו אחריות. את יודעת, תמיד אני מספרת, כמעט כל ערב כשאני עושה הופעה או הרצאה, יש איזה רגע שאני מחברת אנשים לגיבן הקדוש. כשהרב קלונימוס, שהיה הרב של הילדים והגיע עם כל הילדים לפולין, מה שהחזיק את הילדים האלה בחיים, את אלה שנותרו בחיים, את זה מספר הרב שלמה קרליבך, כשהוא פגש ניצול שואה גיבן, זוכר את הסיפור הזה? ניצול שואה, אז הרב קרליבך פגש ניצול שואה גיבן בחוף תל אביב, והוא איש שהיה האיש הכי חם והכי לבבי, ואז הוא שאל אותו, הוא אמר לו, שלום עליכם, הוא איש נחמד, אז הוא אמר לו, עליכם שלום, ואז הוא שאל אותו, מאיפה אתה? אז הוא אמר לו, מפטייסקה, משהו כזה, איזה עיירה, הוא אמר לו, אני לא מאמין, אתה זכית להכיר את קלונימוס, הוא אמר, אני הייתי אחד הילדים. והרב קלונימוס, הוא היה הרב של הילדים, וכשהם הגיעו לאושוויץ, ספר אותו גיבן, שמה שהשאיר אותו בחיים, כי הוא היה מאוד אומלל, הוא איבד את כל המשפחה, והוא קיבל מכות רצח, והיו לו את כל הסיבות לרצות למות. הוא אומר, הסיבה היחידה שנשארתי בחיים, זה שהמנטרה של הרב שלי הייתה, קינדרלך, קינדרלך. זה לא משנה, לא, קינדרלך, קינדרלך, תמיד תזכרו. שיש לפחות מישהו אחד שאתם יכולים לעזור לו. וזה באמת, אני זוכרת את הפעם הראשונה, שולי סיפר לי את זה, לפני איזה 4 שנים, אנחנו עוד יומיים חוגגים יום נישואים. מדהים, אז שנתיים כבר. אז שולי סיפר, אני זוכרת שביום שהוא סיפר לי את זה, הרגשתי איזושהי כאילו ירדה עליי תובנה. פתאום הבנתי את כל קוד ההישרדות שלי בחיים. כי כאילו אני בגיל 5 נשארתי לבד, ובעצם הדבר שבחרתי, זה להיות ילדה כזאת טובה. שלא ישימו אותי בכביש, כדי שתמיד אני אוכל להישאר אצל סבתא, שאני אהיה מוגנת. והיום אני מבינה שאם יש משהו אחד, הייתי במוסדות המון שנים, הייתי בסיטואציית חיים לא פשוטה בכלל, אבל דבר אחד תמיד היה לי. וזה שמר לי על השפיות, ולא ידעתי שאני קורבן, ולא ידעתי שאני
לא הייתי בודדה. כי תמיד בחוויית החיים שלי, יש מישהו אחד שאני צריכה לעזור לו. מדהים. יש, וככה אני מתנהלת גם עכשיו. יש לי ימים מאוד קשים. אני גם אחרי אירוע לב, ואני אחרי צינטור, והייתי עם שלושה עורקים חסומים. ובלגנים. מלא דברים עברתי בחצי שנה. לא קורונה, אבל שבירת רגליים, שתי הרגליים נשברו לי. עברתי חצי שנה מאוד מאוד מורכבת, מבחינה בריאותית. ובקלות יכולתי להישאב, כי אני בן אדם שכל הזמן שומר על הבריאות, ובקלות יכולתי להישאב לאיזה מסלול של די, עכשיו אני עושה בשביל עצמי, עכשיו זה אני, עכשיו זה תורי, עכשיו זה הזמן שלי. עכשיו, זה לא שאין רגעים שאני אומרת, יואו, עכשיו שולי ואני היינו צריכים, לא הייתה מלחמה לנסוע לשבועיים, אחרי שנה כל כך מורכבת. אבל אין, אין. כשאתה לא מרכז העולם, אתה פחות חולה. מדהים. זה מאוד מתחבר גם עם חסידות חב"ד ועם הרבי מלובביץ' ושליחות וכל המקום הזה. ואנחנו מסיימים כאן את הלייב שלנו. היו לנו 95 דקות מעניינות ומרתקות. תודה רבה שצפיתם, שהייתם. אתם מוזמנים לתרום. ערוץ טוב מחכה לתרומות שלכם. אתם יודעים שערוץ טוב מספק כל יהודי, ישראלי, אינטלקטואלי, צלול, חד. לא מפחדים להגיד האמת אצלנו בערוץ תכלס. והשינוי הזה הוא שינוי שמגיע עד למטה, לתודעת הקהל העולמית שמוצפת בתוכן שקרי ושטחי. אז אתם מוזמנים להצטרף לחזית יהודית להסברה בינלאומית. הפרטים כאן, מתחת לנגן. תודה שהייתם איתנו, ואנחנו נמשיך ונשתמע בערוץ טוב אקטואליה. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלע לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן. אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו.